בגיל 20 נכנסתי להיריון בהפתעה חודשיים אחרי החתונה, וכל מה שחשבתי עליו זה שאני לא רוצה את זה, כי אני הולכת להשמין ולאבד את הגוף שלי. וזה בדיוק מה שקרה. תמיד הייתי נערה שסבלה מהפרעות אכילה, לא אהבתי לאכול. שקלתי עד גיל 16 במשקל של 45 קילו. כשהכרתי את יוסי כבר הייתי מאוזנת, אבל הפחד לחזור למשטר האכילה תמיד הדהד לי מעל הראש. אז כשהתחתנתי בגיל 20 עם יוסי, וגיליתי שנכנסתי להיריון, לא יכולתי שלא לחשוב על הפחד לחזור למקום הנמוך הזה. לא תכננתי את ההיריון בכלל, אפילו קבעתי תור לרופאת נשים כדי לקחת התקן. כשגיליתי, מצאתי את עצמי בוכה ללא הפסקה. לא סיפרתי לאף אחד עד החודש השישי. עליתי 17 קילו בהיריון ראשון, הרגשתי כבדה ומסורבלת וממש מדוכאת. לקח לי שנה שלמה לחזור לגוף שלי. יצאתי לעבוד כבר 3.5 חודשים אחרי לידה. עבדתי כגננת כמה שעות ביום. לא בשביל הכסף, יותר כדי לצאת מהבית, הרגשתי חנוכה. היציאה מהבית עזרה לי, לאט לאט מצאתי עוד סיבות לצאת. וזה היה אימוני כושר. התחלתי להתאמן עם מאמנת אישית. כשראיתי את האנרגיה שזה נותן לי, החלטתי ללמוד אימון כושר שיקום אחרי לידה כדי לחזור לגוף שלי. והצלחתי. כבר באותה שנה חזרתי לגוף שלי. ואז, בגיל 22 נכנסתי להיריון שני. אבל הפעם זה היה שונה לגמרי. כשנכנסתי כבר ידעתי שאני יכולה לחזור לעצמי. לא פחדתי, ידעתי שיש לי את כל הכלים. הייתי בשיא שלי עם אנרגיה מטורפת. עבדתי באימונים ובגן במקביל. התאמנתי בין 3 ל-5 פעמים בשבוע. לא סבלתי מבחילות בכלל ולא הרגשתי בהיריון. זה היה הרבה בזכות האימונים, ששמרו על המצב רוח, האנרגיה והמשקל שלי. עליתי פחות מ10 קילו, ובאמת, תוך חודשיים אחרי הלידה חזרתי לגוף שלי. היום, אחרי שעברתי את כל זה בעצמי, אני כאן כדי ללוות נשים אחרות, ולתת להם את הכלים לחזור לעצמן בצורה בריאה וחזקה אחרי לידה. כי דווקא אני יודעת מקרוב איך זה מרגיש לאבד את עצמך ולחזור חזרה.